למה? ליד הכיתה שלו. סוכר, לא טוב? לא מזיז לו בכלל, זה מדהים. בואי! נו? נו. מצלמים, בואי! ג'ולי! בואי. היא בדיוק קיבלה לאכול, זאת הבעיה. לא מעניין אותה לא איתה. אה, יש לו שם אוכל בפנים? בואי. זה משהו חריף כזה, היא לא תוכל. חי. שים לה קצת קש. לא אכל לך את הפה ללעוס במקומך, יא עצמך. אולי קש. בואי. קש נראה לי יותר מנהיגה. יאללה, יופי. טובה מאוד. טוב, רותי כהן, מה לספר לכם? כן, מיכה, מה הסיפור שרצית לספר על הבקר ועל דגי כשהיית בן 10? הסיפור הוא ש... כל זה המגרש הביתי שלי. את רוב הילדות עברתי פה, אני מוכרח לציין. וזה התחיל בזה... שברחתי מהבית ילדים שהיה איפה שהצריף של יד שנייה עכשיו, מתחת המרפאה, ביום שישי שחפפו ראש. תמיד ברחתי. ו... מה זה הצריף של יד שנייה? זה הקומונה, מה היה? בדיוק, הקומונת ילדים לשעבר. שם היה בית ילדים שלך? כן. ומשם ברחתי מתי שחפפו ראש, ביום שישי. והגעתי לבקר. זהו, התאהבתי בבקר בגיל 5 בערך ועבדתי בבקר עד הסוף, עד שהחליטו שזה לא משתלם או משהו כזה, לא ברור בדיוק מה היה עשה. זה היה הרבה יותר מעניין מבית הספר, אני מוכרח להגיד. איך אתה יודע, לא היית בבית ספר? זהו, נכון, זה בעיה, אבל... הייתי כבר בגיל 7 יוצא עם הפרות, זה פרות לבשר, לא פרות לחלב, זה יש להבדיל. הייתי יוצא למרעה, הייתי יוצא לשטחים של יחיעם, הייתי יכול לצאת 10 שעות בקלות על הסוסה ולחזור. והיו ימים שאפילו הייתי נשאר לישון בשטח אם היינו מורידים את הפרות למקברי או לעמק האתון או למקומות כאלה. שים לה עוד קצת קש. מה שחשוב להזכיר שהיה פה בחור בשם דגי ז"ל שהוא היה ממש בוקר אמיתי והוא לימד אותנו את כל התורה. היה מאוד מעניין לעבוד איתו. מקרה מעניין שפעם קרה לי איתו שנתפסה לנו פרה בתוך כלוב כזה של סורגים שמתי שמסמנים אותם והיא פשוט נחנקה ולא הייתה ברירה, היה צריך לשחוט אותה ישר על המקום, כי אחרת ביום חם כזה, אז חייבים ישר לשחוט אותה. ואז דגי צרח עליי שאני צריך לרוץ ולהביא לו איזה סכין. ורצתי מהר, הבאתי לו איזה סכין מטבח כזאת, וכמובן שזה לא חתך שום דבר. והוא העיף את זה אחורה, וזה עבר לי כאן, על יד הראש, ונתקע בעץ שעמד מאחוריי. זה, למזלי, אני עומד פה ומדבר איתכם. הכל בסדר. חוץ מזה... שים לה עוד קצת קש בינתיים. שומעים אותי שאני מדבר? יש לך מילה. עכשיו זה עם האווירונים גם? לא, עכשיו האווירון עושה רעש, אבל... זאתי ג'ולי. סוסה... חצי טורבו, משהו. חצי טורבו. חצי גזית.
חם היום. מה עוד רציתי? כן, נזכרתי בסיפור מעניין, שהייתי תינוק בין חודש. זה סיפור ששמעתי אותו לא מזמן מאמא שלי. קודם כל הייתי תינוק מדהים, לא בכיתי אף פעם, הייתי גדול, שמן, אכלתי, ההורים היו מרוצים. אבל כשיצא לי לבכות פעם בשבוע, אז בית תינוקות היה צריף, שאני לא זוכר את שמו כרגע, שהיה מתחת לבית זקנים של היום, בטיפול יום, היה שם פעם צריף. ואימא שלי גרה, ההורים שלי גרו בצריף שוודי, איפה שפעם חורש גרו. אז זהו, כך היא הייתה יודעת אם צריך לבוא, כי פשוט אם הייתי מתעורר באמצע הלילה ובוחר, אז היא הייתה שומעת אותי ובא. וזה היה שמרטף של שנות ה-50. רגע, אבל אם בכית רק פעם בשבוע, אז היא באה אליך פעם בשבוע? בדיוק. לא, בלילה. עבר איתך על הלילה. בלילה. מה עוד לספר אותי? תשאלי אותי. נו, תזכר בעוד משהו. איזה סיפור מהכיתה, מהבית ילדים. סיפור מהכיתה? סיפור מהכיתה, סיפור מעניין, אני זוכר שהיינו ילדים בכיתה, לא זוכר איזה כיתה כמובן, ושיחקנו במגרש שם, והיה איזשהו מקרה מאוד מרתק, ששיחקנו בטרסות של האבנים ונפלה אבן ענקית על היד של עודד. והיינו ילדים מבוהלים נורא, וראינו שהאצבעות שלו ממש נחתכו. ואני זוכר אחר כך שזה היה בדיוק בזמן שלמדו חליליות, ועשו לו חלילית מיוחדת עם אפשרות לנגן בצורה אחרת. ועוד סיפור מעניין שקרה, שפעם החלטנו בחורף שאנחנו הולכים לאסוף פטריות. נדמה לי רוני פז, אמנון ברם, ירון גביש ועוד מישהו שאני לא זוכר. וזהו, ונאבדנו. מצאו אותנו בשבע בערב בגשר, אבל אז הגשר זה היה בערך איזה 100 קילומטר של היום, וזה היה סיפור מאוד מרתק בזמנים האלה. זהו, חוץ מזה שאני חולה על המבצר, אני חייב להדגיש את זה לכולם. אפילו אהבה עשיתי שם פעם אחת. איך אומרים את זה? בסדר? כן, אחת? לא, לא אחת. וזהו, ואני מאוד מקווה שיבואו הרבה אנשים לראות אותו, הוא מקום מדהים. המסעדה הזאת זה רק התחלה. אל תוותרו, תבואו כולם. יהיה 100%. תודה ולהתראות. מיכה, תודה רבה. להתראות. מה קרה? בוא, זה לא יורד. עכשיו אני מבין למה כל אלו שקמים שם כל הזמן מסתבכים. פרס. תבואו. יאללה. מיכוש, תודה רבה. איפה טוסטוס? הטוסטוס שלך מאחורי הפרס. יאללה, ביי, להתראות. ביי. עכשיו מתי תבוא? חייפה פלקה? שלוש וחצי.